כל יום שעובר בעיניי אנחנו מתרחקים מאיזשהו סיכוי להחזיר אותם במצב טוב. אנחנו מתרחקים כל יום מהאפשרות שהם יחזרו. ואני חושב שבשביל שהם יחזרו, ממשלת ישראל צריכה לשים את החטופים בעדיפות העליונה. וכרגע הם לא בעדיפות העליונה של ממשלת ישראל. ילד בן 17 שהלך לבקר חברה שלו בבארי, ולפנות בוקר, ומוקדם בבוקר, התחילו האזעקות, התחילו ההפצצות. 8:05 בבוקר, אנחנו גרים פה בקיבוץ רמת רחל, כל המשפחה המורחבת. 8:05 בבוקר, באזעקה בירושלים, התעוררנו. הסתכלתי בקבוצה של המשפחה ושאלתי מה קרה, אז אח שלי יואב, אבא של אופיר, כתב לי יום כיפור 2 התחיל.